לכן נאמר על הפלישתים בתחילת ההופעה שלהם בתורה, סתמום פלישתים וימלאום אפר. זה הלשון הראשונה שמדובר על הפלישתים. מה הם עושים? ממלאים את הבארות שאברהם חפר באפר. בארות של האבות, אני עשיתי על זה מאמר מאוד מאוד גדול בספר כגבר יעזור חלציו, נקרא מאמר הבאר. הבארות של האבות זה למעשה הגילוי של האמונה בעולם. זאת אומרת, על ידי זה שחופרים את האפר ובסופו של דבר מגלים מים חיים ואין מים אלא תורה, דהיינו, החפירה עצמה זה הוצאת הסתרה אחרה, הוצאת הקליפה, הוצאת המסכים, וגילוי של האמונה שזה המים החיים המפקים. אומר הזוהר הקדוש, חפירת הבארות של האבות הייתה הנחת תפילין והנחת תלית שלהם. כרגע כתוב, כמו שהתפילין זה בעצם מוכין, והתלית זה מקיפים, ככה למעשה חפירת הבארות וגילוי המים החיים היה גילוי האמונה בעולם. אבל הפלישתים לא יכלו לסבול את גילוי האמונה בעולם, ולכן סתמו את זה. נחש, מה זה הלחם שלו? אפר. הוא מנגד את האמונה. לכן סתמו פלישתים וימלאום אפר. לא מילאו אותם באבנים. מילאו אותם באפר. למה באפר? כי זה האוכל של הנחש. והנחש הוא המנגד של האמונה. בא אברהם ויצחק וניסו לגלות מים, שזה התורה. באים הפלישתים ומלאים את זה אפר. כי הנחש מפתה את האדם ללכת אחרי עץ הדעת טוב ורע, שזה רדיפה. מה זה עץ הדעת טוב ורע? המושג עץ הדעת טוב ורע זה רדיפה אחרי חוכמות חיצוניות. להעמיד את הכל על הטבע ועל המקרה. כל החוכמות שיש בעולם, שבע חוכמות, צריכים לשרת את מלכת החוכמה. מי היא מלכת החוכמה? תורתנו הקדושה, שיושבת על כל החוכמות. לא שאסור ללמוד חוכמות, אלא שהחוכמות צריכות לשרת את החוכמה. לכן תיקח את המילה חוכמה ותמלא אותה. ח' זה ח' י' ת'. כף זה כף פ'. מ' זה מ' מ'. א' זה א' י', עולה ביחד 613 כמניין תרי"ג. דהיינו, חוכמה במילוי עולה תרי"ג. כן? ויהי אלוהים את האור כי טוב. הפעם הראשון שכתוב טוב זה את האור. את האור, גימטריה, תרי"ג. אז אם מנסים להעמיד את הכל על השכל, על המקרה, על המחקר של השכל האנושי, כן? ומה שמעל השכל כביכול לא קיים, איך אמר דקארט? אני חושב משמע אני קיים. זאת אומרת, רק מה שהשכל שלי מסוגל לתפוס קיים, מה שמעל השכל זה לא קיים. אז זה נאמר, סתמום הפלישתים. תכף את המילה סתמום, האות הראשונה סמך, האות הראשונה מהם זה סם. סם המוות, באמת, אמצע אותיות סתמום זה מוות. זאת אומרת, סתמום זה סם מוות. מה הסם מוות של חוכמתו של האדם? שנמשך אחרי החוכמות החיצוניות, ולא מבין שכל תפקיד החוכמות החיצוניות זה לשרת את מלכת החוכמות, שהיא התורה הקדושה. וזה בעצם עץ הדעת טוב ורע. עץ הדעת טוב ורע זה בעצם מה שאומר הזוהר הקדוש, רדיפה אחרי טרפי דאילנה. מה עושים העלים של האילן? עושים צל, והצל הזה נקרא צל מוות, שהוא בעצם מצל על האמונה שהיא בעצם, המטאפורה שלה זה השמש, שזה אור האמונה בעולם בחינת זער אנפין. ואז הפלישתים האלה, סתמום פלישתים וימלאום אפר. מה זה וימלאום? שימו לב, נחתוך את המילה וימלאום, זה וי מלאום. וי, אוי ואבוי. דהיינו, אוי לנו מעתה מאומות העולם. אנחנו, עם ישראל, מנסים להפיץ את האור של התורה בחינת כי בציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, ובאים האומות וסותמים אותם, כן? מנסים לסתום את הדברים, משקרים בעיניים. תסתכלו מה שקרה עכשיו עם האומות.
איזה שקר, איזה שקר. הולכים ואומרים, מה אתם מתעללים במסכנים האלה בעזה, כאשר הם עצמם תוקפים. ואתה רואה אותם שם, הם צובעים את עצמם בצבעים, כאילו שהם נפצעו. אז הוא אומר, וואי לנו מלאום. למה? כאשר אנחנו לא עושים את התפקיד שלנו. האומות מצפים מאיתנו, אתם בארץ ישראל? תפיצו תורה, תפיצו אור. אתם לא תפיצו אור, תתעסקו בשטויות, תתעסקו בסכסוכים. מה יקרה? האומות יציקו לכם. לכן תראו, כל פעם שמתחילים להתעסק בכל הסכסוכים האלה, נסים לקחת את בחורי ישראל, לגייס את כולם בצבא, ולא מבינים שצריך שיהיה בחינה גם כן של חוט שדרה רוחני שיחזיק את העם הזה, מתחיל להיות בלגן. לכן, וימלאו מפר, דיינו, אוי לנו מעתה ועל המאומות העולם, שכל עניינם לסתום את בירות האמונה של עם ישראל, ולקחת בעלות עליהם. הם אומרים, מה הבירות האלה שייכים לנו? אנחנו רבים עליהם. מה זאת אומרת? באים הנוצרים ואומרים, התורה שייכת לנו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אתכם כעמו יותר, עפר לפיהם, ועכשיו אנחנו עמו הנבחר. זאת אומרת, לוקחים את התורה, מוצאים ממנה את התורה שבעל פה, כותבים עליה את השטויות שלהם, את האבנגליון שלהם, וטוענים שהתורה היא שלהם. שהיא נכתבה, האבנגליון שלהם נכתב 1500 שנה אחרי מתן תורה. 1500 שנה זה הרבה זמן אחרי מתן תורה. וכנראה שכתב את זה יהודי. למה? כי ישו עצמו היה יהודי. אז היו יהודים כאלה שבעצם היה קשה להם קיום מצוות, הורידו את כל המצוות, ויצרו את הנצרות. וגם האסלאם. האסלאם בהתחלה, מוחמד הלך אחרי חכמי ישראל, אמר זה עם הספר, כל מה שהם אומרים תעשו. מה שראה שלא מקבלים אותו, קרא להם עם של חזירים וקופים, בני כלבים ובני קופים ובני, לא יודע מה עוד. איך אומרים? שמץ מיני, מה שהם מרגישים על עצמם, הם אומרים על אחרים. בכל אופן אתה רואה שהתפקיד של אומות העולם זה לנסות לסתום את בארות האמונה של עם ישראל ולקחת בעלות עליהם.